כן, לאלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל, לשעבר ראש אגף המחקר והפיתוח במשרד הביטחון. בוקר טוב. בוקר טוב לכם. הופתעת מהירי מתימן לאילת? לא, זה לא שאלה של הפתעה. מדינת ישראל מכינה את עצמה כנגד איומים ארוכי טווח, כבר הייתי אומר ככה, אמצע שנות ה-80. כן, עוד לפני שבנינו את כיפת ברזל ואת כל הדברים שהיום אנחנו רואים שעה בפעולה, האיום של טילים שיגיעו מהקצה השני של העולם, התחלנו לבנות את המענה שנקרא חץ, בהתחלה חץ אחד לטילים שיגיעו מאזור עיראק אולי, ואחר כך חץ 2 וחץ 3, וכל ההתקדמות הזאת אומרת יעילות גדולה יותר נגד טילים בטווח ארוך יותר. ומה שיראו עלינו מתימן זה שלושה סוגי דברים. אחד זה הטילים האלה, ולכן זה גם היה הפעם הראשונה שנשתמשנו בחץ, וכמה שזה פרדוקסלי, דווקא בזה אנחנו יותר ותיקים בהגנה, מאשר... ממלחמת המפרץ עוד? ההתחלה של הפרויקט זה הצטרפות של ישראל, היינו המדינה הראשונה בעולם שהצטרפה לקריאתו של הנשיא רייגן, לדבר שאז קראו לו מלחמת הכוכבים, ובאנו עם פתרון ייחודי, זה התעשייה האווירית, דוב רביד, עם פתרון יחידי להפיל טילים עם טילים, אבל טילים ארוכי טווח, שנורים עלינו מ-1,000, 2,000 קילומטר מהטווחים האלה. הדבר השני שיראו עלינו מתימן זה טילי שיעור. טילי שיעור זה לא טיל בליסטי שיש לו מנוע רקטי, אתה מעיף איתו וכמו אבן אחרי זה הוא רף לפי המהירות שהוא קיבל, אלא זה מין מטוס קטן כזה שהוא מלא חומר נפץ. מדויק. הוא טס כמו מטוס, אבל הוא גם טס במהירויות של מטוס, הוא מתנהג כמו מטוס, ובזה אני לא צריך להזכיר לכם, יכולות של מדינת ישראל, בהירות של מטוסים, יצא להם שם עולם כבר לפני 50 שנה, לא היום. ולכן הדברים האלה יותר קל להפיל אותם. והדבר השלישי הוא עוד יותר קל מהבחינה הזאת שדיברתי עליה, זה המטוסים ללא טייסים או כטב"מים. כטב"מים, כן. כשראינו אתמול גם היה ניסיון חדירה, או הייתה חדירה של הכטב"ם לאזור אילת, ואילות היו שם אזעקות. כן, כל הדברים האלה יכולים לטוס המון קילומטרים. כמה קילומטרים אנחנו מדברים? החות'ים בתימן זה כמעט 2,000 קילומטר מפה. אוקיי, והוא עושה את זה בכמה זמן? 2,000 קילומטר זה אומר בערך 1,200 מייל, זה בערך... 10-11 דקות. זה לא יותר. אם זה טיל בליסטי זה 11 דקות, אם זה טיל שיוט או מל"ט זה יכול להיות גם חצי שעה או ומעלה. זאת אומרת שלכוחות שלנו יש מספיק זמן בשביל להתארגן על יירוט. נכון. ולכן היו עד כמה שאנחנו יודעים 3 אולי 4, לפחות 3 ניסיונות שונים של החות'ים בתימן לראות עלינו את 3 הסוגים האלה, ואף אחד מהם, נכון להיום, צריך לדפוק בעץ, כמו שאומרים, אף אחד מהם לא הגיע באמת. אין לנו מה להיות מודאגים? אין דבר כזה, אין מה להיות מודאגים כשמדובר על ביטחון. לא, השאלה אם אנחנו ערוכים לשלושת האיומים האלה שציינת, קרקע, שיוט וכטב"מים. הוא אשר אמרתי, אנחנו ערוכים, אלא למה אנחנו ערוכים? אנחנו ערוכים לאיומים שאנחנו מכירים, שאנחנו משערים שהם יבואו, ולאלה אנחנו ערוכים. תמיד צריך להיות מוכנים לאיזה סוג של הפתעה, זה א' ב' כמעט של צבא. אתה יודע, אני מסתכלת על מפת ארץ ישראל. יש לנו בצפון את סוריה, את לבנון, את ירדן מהצד המזרחי, מצרים מהדרום, עזה תקועה לנו כמו עצם בגרון באמצע. מה עכשיו קשורים התימנים לסיפור הזה? לא, התימנים לא קשורים בכלל. אבל החות'ים נמצאים על אדמת תימן. הסיפור הוא איראני. איראן הייתה מהפכה בסוף שנות ה-70, אתם זוכרים? כן. שבעיקרה הייתה נגד השחיתות של השח, מהפכה עממית. עלתה לשלטון קבוצה של שיעים, שאחד מהסיסמאות שלהם זה לייצא את המהפכה השיעית, לדאוג שהשיעים בכל העולם יקבלו את הזכויות שלהם. הסתכלו סביב האיראנים אז, כבר נדבר לפני 40 שנה, הסתכלו סביב וראו איפה יש שיעים במזרח התיכון, יש שיעים באיראן, יש שיעים בעיראק על הגבול האיראני, וחוץ מזה יש 2 ריכוזים שיעים נוספים, אחד ממש שיעי בלבנון ואחד כזה קרוב לשיעים, זה החות'ים בתימן. ולכן מאז, מלפני 40 שנה,
הם מטפחים, הם הקימו, דרך אגב, רק אחרי המהפכה הוקם הארגון החיזבאללה שאנחנו מכירים בלבנון. המטרה העיקרית שלו הייתה להשיב את הזכויות של השיעים בלבנון, כי השלטון התחלק בין הסונים ובין הנוצרים, ולא קיבלו השיעים חלק בשלטון. ואותו דבר עם החות'ים בתימן, ומאז איראן מטפחת את שני אלו. החיזבאללה, העימותים שלו עם ישראל, החיזבאללה הם לא פלסטינים, הם רוצים, המוטיב שלהם זה שיעי. העימותים שלהם עם ישראל זה ניצול הזדמנות, שישראל נלחמת עם חלק מהפלסטינים פה, במקרה הזה זה סונים בכלל, כן? אז הם מתערבים ועוזרים ומציגים את עצמם כמגן לבנון. אותו הדבר בתימן, יש מלחמה בין סעודיה ובין החות'ים בתימן. המלחמה שוב שם של החות'ים זה להחזיר, הם לא בדיוק שיעים, אבל ורסיה קרובה לשיעה בדת המוסלמית, ויש מלחמה לתת להם את הזכויות המגיעות להם. עכשיו שאיראן רוצה לעזור לחמאס, היא יכולה לעשות את אחד מהדברים הבאים. או שהיא בעצמה תירה טילים. או דרך פרוקסי. כן, אז זה קצת מסובך לה ומפחיד אותה, במיוחד גם שהאמריקאים הביאו לפה נוסעות מטוסים ודברים כאלה, או דרך, כמו שאתה אומר, הפרוקסי. הפרוקסי זה שניים, אחד זה חיזבאללה, הוא יושב על הגבול שלנו, צה"ל עכשיו גייס כוחות למילואים, 350,000, לא רק בשביל לטפל בדרום בחמאס. הרבה מהם, דרך אגב, ב7 באוקטובר מהדרום נסעו צפונה מיד. כן, זה משהו אחר כבר, עזוב אותי, 7 באוקטובר זה אירוע מסוג אחר, זה לא מלחמה. לא, אוקיי. פה גייסנו עכשיו צבא מילואים בהיקף, שאני מזכיר לך, דומה להיקף של גייסנו במלחמת יום כיפור. כן, אז כבשנו חצי מזרח תיכון. והוא חציו, חלקו הגדול, עומד מול גבול הלבנון, ויש בעיה גדולה אם מישהו רוצה להפעיל את החיזבאללה, שמא ישראל תפלוש ללבנון ותחסל פעם אחת גם את החיזבאללה. בקיצור, אנחנו בשכונה הכי מורכבת בעולם, נראה לי, אנחנו מתגוררים. או שאומרים למישהו שנמצא 2,000 קילומטר מפה, זה החות'ים, תראה את זה, 2,000 קילומטר מן הסתם, אפשר להניח שישראל עכשיו לא תפלוש לשם עכשיו, אולי פעם כן, כי גם זה סוגיה שאנחנו צריכים לחשוב עליה אחר כך, אבל עכשיו זה לא הסיפור, ואנחנו עוזרים ככה לחמאס להילחם, אנחנו האיראנים עוזרים ככה לחמאס להילחם את מלחמתו. האלוף בן ישראל, שאלה לגבי, אמרת קרקע, שיעיות, כטב"מים, בזה אנחנו זה, ואמרת אבל אתה חושש מההפתעות. יש איום גדול יותר שאולי אליו אנחנו פחות ערוכים, צריכים את האמריקאים בשביל זה? מה למשל? ודאי, הוא לא איום נוכחי, אבל הוא עוד מעט נוכחי. הוא כמעט גמור, זה איום הגרעיני האיראני. שפה היה לממשלת ישראל חלק גדול בדחיפה לבניית האיום הזה. זה אחד הדברים שאני עד היום לא מצליח להבין למה. תסביר. האיראנים, אנחנו מנענו מהאיראנים מהעולם, בעצם מארצות הברית, לא מהאיראנים, להגיע להסדר בעניין הגרעין, אז האיראנים חזרו והשאירו, יש להם היום חומר למספר פצצות גרעיניות. עוד אין להם את הפצצה, אבל זה עניין טכני בלבד, ואנחנו תוך זמן של שנה-שנתיים יכולים למצוא את עצמנו מול איום גרעיני אמיתי, זאת אומרת שיש להם יכולת, זה כמובן סיפור אחר לגמרי. זה עניין של שנה-שנתיים, כי אני כבר לפני כמה חודשים שמעתי הערכות שמדברות על עניין של שבועות. לא, אתה צריך להבחין בין שני דברים. הרכיב הקריטי, לעשות פצצה צריך שני דברים. אחד זה את החומר, האורניום המועשר הזה, שאותו אתה מפוצץ, קשה מאוד להשיג אותו בתהליך איטי. פה יש להם כבר חומר לכ5 פצצות. יש כבר. כמה שבועות שאתה שמעת עליהם לפני כמה שבועות עברו. עכשיו צריך לקחת את החומר הזה ולבנות איזשהו מתקן, זה הפצצה עצמה, כן, שזה עושים אחרי שיש לך את זה. את זה הם עוד לא עשו, וזה ייקח אולי עוד איזה שנה, כן, ואז יהיה לנו פה מזרח תיכון אחר לגמרי. טוב, כנראה שרק התחלנו. לא יצאתי מעודדת מהשיחה הזאת. אלוף במילואים, פרופסור יצחק בן ישראל. רק תרשה לי, לפני שאנחנו יודעים גם כן להביע את תנחומיי למשפחות של החיילים שנהרגו, אנחנו רק בהתחלה, ואנחנו נצטרך כנראה בימים הקרובים לחזור על זה שוב ושוב. כמו שאתם אומרים, זו הסביבה שבה אנחנו חיים. אלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל, מי שהיה לשעבר ראש אגף המחקר והפיתוח במשרד הביטחון. תודה. תודה. תודה לכם.